שלום. למעלה ממיליון תלמידים ב-25 השנים האחרונות השתתפו בפעילות המעשירה של חברתנו, מהקריות ועד באר שבע, במסגרות של תל"ן, חוגים בצהרונים וימי סי. כשאנו נכנסים לבית ספר במסגרת התל"ן, הדבר החשוב לנו ביותר הוא שהילדים ירגישו שהם מקבלים מתנה. מתנה כזו שהם יצפו לה כל השבוע עד לשיעור הבא. ושבסוף כל שיעור יגיעו הביתה מלאי חוויות וישתפו את ההורים בכל החוויות שעברו. אחת מהתוכניות שלנו נקראת פלאי מדע. התוכנית כוללת מגוון תחומים מדעיים, כמו כימיה, פיזיקה, ביולוגיה ואסטרונומיה. הכל מועבר באמצעות התנסות, חוויה והמון המון אמצעי המחשה. כל שיעור בנוי מסיפור מסגרת המכניס את הילדים להרפתקה. התל"ן מוביל את הילדים להתנסות בניסויים מהפנטים, המקנים להם המון ידע, סקרנות ורצון לדעת עוד. כל הניסויים ויזואליים מאוד מדברים בשפתם של הילדים ויוצרים אצלם סקרנות רבה. חומרי הניסוי בטוחים לחלוטין לשימוש וכוללים מרכיבים פשוטים כמו סודה לשתייה, צבעי מאכל, מים, אבקת אפייה ועוד. הצוות שלנו מונה עשרות מדריכים בעלי ניסיון נרחב בהדרכה. אנו מציעים בנוסף תוכניות העשרה במגוון תחומים. סודות החלל, תוכנית שמתמקדת באסטרונומיה והתפתחות החיים על כדור הארץ. מנהיגים צעירים, תוכנית שמתמקדת ב-NLP לילדים. טבעת מוח, תוכנית שמתמקדת בחשיבה יצירתית. ורואים עולם, תוכנית שמתמקדת בעולם ותרבויות. אני מזמינה אתכם ליצור עמנו קשר. נשמח מאוד להיות עמכם בשנת הלימודים הבאה ולתת לכם חוויה בלתי נשכחת. ביי ביי.